לא יודע לצלם אותי כל היום. אני יודעת שאת יפה, אבל אני צריך להגזים. איזה יפה, דומה לי תחת, ראש קרז בולבה. שקל. ואתה יותר גרוע. את רואה את זה? לכי דחפי את זה. אושר! לכי דחפי. למה זה טוב? אתה יודע מה זה לדחוף. טוב! את יודעת מה זה תעשי אותו? את יודעת מה זה לדחוף קבוק, נכון? סתם! את יודעת מה זה לדחוף קבוק? אני אדחוף לתחת שלך שנייה. אתה יודעת מי? צבא שלך. ככה מירי שמה את הבקבוק שהיא רוצה לפוצץ מישהו. טוב, תודה רבה שצפית איתנו ביום